על חילול ספר תורה בקריית יובל. אבל קודם שני תיקונים על דברים קודמים. א', הזכרנו מוזיאון השעווה שאמרו לי שיש בתל אביב, ושאלו האם מותר לעשות, אנחנו יהודים. לא, כי אסור לעשות צורת אדם. גויים מותר, יהודים אסור. אסור לעשות צורת אדם, פסל אדם וכן הלאה. הרב קוק הוא מביא כולה גדולה, פשוט דעת כהן, שאפשר לעשות חלק העליון ביוסט, אבל זה גם כולה גדולה. לא ידעתי למה הוא נכנס לכולה הזאת, עד שפעם ראיתי קטלוג של מוזיאון בחוץ לארץ, 90%, 95% של הפסלים זה בני אדם. יש גם סוסים וציפורים, אבל הרוב זה בני אדם. אם אתה לא נותן לפסל בני אדם, אתה סוגר את בית הספר לציור, לפיסול, בצלל. לכן הוא חיפש כולה. החלק העליון, הוא אומר גם החלק העליון, הוא החלק האידיאלי, צלם אלוקים שבפנים, אבל גוף שלם אי אפשר. לגויים מותר. זה לא עבודה זרה, זה משיק, אבל זה לא עבודה זרה. אז לגויים מותר, אפשר לראות מה הם עשו, אבל יהודים אסור. יש תשובות גדולי ישראל על בובות, לילדים, לילדות, כי זה צורה שלמה. אז יש שאמרו, צריך לשבור חתיכה. אל תדאג, הילדה כבר תעשה את זה. יש אומרים, לא, זה דרך זלזול, זה לא דרך כבוד, לוקח את הבובה, מענישה אותה, מכה אותה, מפילה אותה. לכן, יש שמתירים. בובה. בובות שעבר, גם בארץ ישראל אסור, גם אם גויים אסור. כן, אבל זה לא ממש עבודה זרה. אסור לעשות צורות גם אם זה לא עבודה זרה. זה משיק לעבודה זרה, לכן אין בזה איסור. כן. בוודאי, זה לא צנוע. נכון, הרבה... ציורים, אם זה של אישה, בכלל אסור להסתכל תמונה של אישה. קל וחומר פסל של אישה. קל וחומר לא צנוע, וגם של איש. הרבה הם לא צנועים, נכון. של הבית, איפה הפתק? שאלה טובה, של הבית. איך יכול להיות שמצאו כתבים עתיקים המכונים חוקי חמורבי, אשר תיארוחם עומד על כאלף שנה לפני מתן תורה, שבהם כתובים חוקים שונים אשר דומים מאוד למצוות של פרשת משפטים, כמו לדוגמה, לא תבשל גדי בחלב אמו, תשלום ארבע וחמישה ועוד הרבה דינים, הרי התורה האלוקית ומצוותיה וחוקיה לא נגזרים רק מההיגיון האנושי. ודיברתי על זה מתי יום חמישי, אז מי שכתב את זה, יש לו נבואה. שבדיוק דיברתי על זה, אז לא נחזור על זה. מי שרוצה יסתכל, או יקשיב להקלטה, או יסתכל בפירוש שלי על ספר עדר היקר, ששם הוא מביא שלושה הסברים, ושם יש פירוש על עדר היקר. עם הרחבה גדולה. נבוא לנושא שלנו, של הצום. הרבנים הראשיים אמרו לצום, זה דבר נורא, חיללו בית כנסת,
חיללו ספרי תורה. דבר נורא, אבל הם לא הכריחו. הם יעצו והלהיבו וכו'. זה נכון. שמי שנוכח בנפילת ספר תורה, הוא מנהג לצום. כמבואר במגן אברהם, מם דלת. אבל הגרישה, הרב אלישיב אמר, שאם זה גורם לביטול תורה, לא לצום. חוץ ממי שיפיל, שיצום, אבל אחרים שלא יצומו. אמנם זה פחות חמור, כי רק נפל ושם חיללו, קרו, אבל מצד שני זה יותר חמור, כי הוא נוכח. אלא מה? אומר הרב אלישיב, יוסיף לימוד תורה וייתן צדקה. וגם בשו"ת יביע עומר, הוא כותב על זה פעמיים. פעם בחלק א', פעם בחלק ב'. והוא הדין, מי שנפלו תפילין. המגן אברהם מ"ד, הוא מדבר עקב תפילין. מי שנפלו לו התפילין, הוא צריך לצום. ככה כתוב במגן אברהם. וגם במשנה ברורה. אבל כבר כתב שו"ת מהר"י ברונה. מהר"י ברונה זה ראשון, אחרי התוספות. שלא לצום על נפילת תפילין, אלא ללמוד עוד שעתיים, שלוש שעות. נוסף למה שהוא רגיל ללמוד. כמובן, מי שלומד כל היום, כל יום 14 שעות, קשה לו להוסיף עוד שעתיים, שלוש. בסדר, אז הוא יפזר. היום חצי שעה, היום שעה, מחר שעה, מחר שעה. כך אומר מהר"י ברונה. וגם החידה בחוט, בשו"ת חיים שאל, שמי שצורבא דרבנן, לומד תורה, וזה יגרום לו ביטול תורה, שלא יצאו. אלא יוסיף לימוד וייתן צדקה. פעם אנשים היו חזקים, היו יכולים לצום. שאול ביום קרב אמר לצום. כי יום קרב צריך לעשות תשובה, צריך שהשם יעזור. הוא אמר לצום. ואחד מהפירושים של הראשונים, למה יש צום תנית אסתר? פירוש אחד, זה זכר הצום של אסתר. צומו עליי שלושה ימים. עולם שלושה ימים היו בפסח. בסדר, לא נצום עכשיו בפסח על פורים. שמו עיד פורים. פירוש שני, יום י' ג' זה היה יום מלחמה. היהודים לחמו, לוחמים, צמים. וכן, אנשים היו גיבורים. צמו. וזה לא הפריע לי לכם. אבל בישי יונתן שאכל את הדבש, אורו עיניו, הוא לחם יותר טוב. אבל זה לא הפריע לכם. עכשיו ירדה החולשה לעולם. אדם הוא מפונק, הוא צם, הוא חצי רוח רפאים, הוא לא יכול לתפקד. למה ירדה החולשה לעולם? כי בחסדי השם עלינו, לא חסר אוכל. אנחנו אוכלים ערב הבוקר והצהריים, ובאמצע עוד כמה פעמים, ארוחת 10, ארוחת 4, ועוד פעם ארוחת 10, ומי שרעב שותה קפה ושותה תה, ואוכל ביסקוויטים וכו' וכו'. אז אנחנו רגילים לאכול. כשאנחנו לא אוכלים, אנחנו מתפרקים. פעם אנשים אכלו, לא אכלו. חלק גדול מהמין האנושי חיו
על, על, על גבול, לא זוכר נקרא, סף הרעב. כלומר, אכלו את המינימום של המינימום, לא זוכר כמה זה 1400 קלוריות, כדי לא למות. ואם היה בצורת, פח, מתו 15% מהאוכלוסייה. על כל תקלה, או היה איזה שיטפון, איזה משהו, ופגע ביבול וכולו, מיד מתו אנשים. יש עוד מדינות בעולם שאנשים חיים על סף הרעב, שהם בדיוק אוכלים מה שצריך. חסר קצת, מתים, מתים, מתים. ו... אז כמובן, אדם במצב כזה, לא, הוא לא מפונק. כן אוכל, לא אוכל. ממילא הוא אף פעם לא אוכל. אחד שואל את חברו, נו, יש פרנסה בבית? לא, ברוך השם. תראה, יום שישי אני לא אוכל, כי מצווה שיהיה תיאבון לשבת. יום ראשון אני לא אוכל, כי אכלתי בשבת. שני וחמישי נוהגים לצום. מה נשאר? שלישי רביעי? יומיים אני מסתדר בלי אוכל. כן, אנשים היו רעבים. פעם הרב איסר זלמן מלצר קרא לרב אריה לוין, כאשר למדת אצלי בישיבה, הוא היה ראש ישיבת סלוצק, רב איסר זלמן מלצר, אצל מי אכלת? אז לא הייתה פנימיה, אכלו אצל בעלי בתים, משפחות, קראו לזה, אכלו ימים, יום א' אצל רב ינקל, יום ב' אצל רב יוקל, ויום ג' אצל רב זה. אצל מי אכלת? אבל זה בסדר, הרב, זה בסדר. אני שואל, אצל מי אכלת? אכלתי, אצל מי? זה, זה, זה. ואותו יום אצל מי אכלת? לא אכלתי. וזה היום שלמדתי הכי טוב בשבוע. לא אכלתי בכלל. הוא אומר, אוי ובוי, איך לא דאגתי, פתאום נזכרתי. זה בסדר, הרב, זה בסדר. אחרי כמה ימים באה הרבנית של הרב יצחק זלמן מלצר, אומרת לו, בעלי הוא כבר ישן כמה ימים. הוא אומר, איך אני הייתי ראש ישיבה ולא דאגתי שיהיה לו איפה לאכול. אז מיד הוא בא, אמר הרב, הרב, אני סולח, אני מוכן, אני לא צריך. אנשים היו גיבורים. עכשיו, אנחנו רגילים לאכול, לא אוכלים, מתפרקים. אפילו ארוחה מתאחרת שעה, הולכים סערורים. לא אוכלים. לכן, אומר, פשוט חיים שאל, צורבא מרבנן, ירבה בלימוד ולא לצום, ויתן צדקה. גם בשולחן ערוך יש פרק מיוחד, תו קופאין א', בעלי אבונות לצום. תיקוני תשובה לצום, לצום, לצום. אומר המשנה ברורה, אם יש לו אבונות קשים, אבל קשה לו התענית, הוא לא צריך לצום. וגם כף החיים, וגם בן איש חי, וגם שתי תשובות, יביע עומר. אז אם יש תלמיד, שהוא גיבור, הוא בנוי ככה. כן אוכל, לא אוכל, זה לא משנה. יצום. אבל מי שזה גורם לו ללמוד פחות תורה, אז הוא ממעט במלאכת שמיים. זה לא בסדר. צריך, אומר החידה, לא זוכר איפה, צריך לקיים את העיקר ולהוסיף את התוספת. ולא להוסיף את התוספת ולהפסיד את העיקר. עיקר עבודתו זה ילמד תורה, ילמד תורה. יכול גם לצום, מעולה, יצום. אבל אם זה ממעט לימוד תורה, גם כתוב על מלמד. מלמד שצם, ובגלל זה הוא ממעט מלאכת שמיים, מלמד פחות טוב. אסור לו לצום, אסור ללמד טוב את, את הילדים. אז במקום לה, אז הרבנים גם הציעו תענית דיבור. מי שלא יכול תענית, תענית דיבור. גם תענית דיבור זה דבר שאין לו מקור. זה לא כתוב לא בתורה ולא במשנה, ולא בגמרא ולא בראשונים. אחרוני אחרונים מזכירים תענית דיבור. ודאי,
אסור לדבר לשון הרע. אבל לא צריך תנית דיבור. מה אומנותו של אדם בעולם הזה? ישים את עצמו כאילם. יכול דברי תורה, תלמוד אומר, צדק תדברו. כן לדבר דברי תורה, דברי צדק, דברי חסד, כן לדבר. לא חייבים תנית דיבור. מי שרוצה, יכול. אבל לא, לא, אם זה פוגע בלימוד וכו', קשה ללמוד. הנזיר היה עושה תנית דיבור כל חודש אלול, והיה נותן שיעור בתנית דיבור. איך היה נותן שיעור? תלמידים היו קוראים ומסבירים, ובפנים שלו הוא היה מראה אם זה הסבר נכון או לא נכון. איפה הנזיר, איפה אנחנו, כן. כל מה שאת אומר זה נכון, זה כנראה הסברה של כל אלה שאמרו לצום. אבל אדם לא יכול לצום כמו מורה מלמד, הוא לא עושה עבודתו. ואומנם פה אדם הוא תלמיד, הוא לא מורה, אבל הוא חייב ללמוד. בשביל זה הוא פה. הוא צריך ללמוד, וללמוד טוב, ואחר כך, או גם עכשיו, הוא מביא תועלת לעם ישראל. כלומר, פה זאת שוב הבעיה של דילמה, איך להכריע בין שני דברים גדולים וחשובים. וזה הדבר יותר חשוב. אז אומרים, יוסיף לימוד תורה, גם זה קשה להוסיף, ייתן צדקה. ודאי, זה לא כמו צום. עובדה שיש בתורה הצומות. אבל זה בא, כל דבר שבא על חשבון דבר אחר, חייבים להכריע. אי אפשר שניהם. הרבנות הראשית לישראל, היא לא אמרה שחייבים לצום. היא אמרה מי שיכול. וגם אני אמרתי, מי שיכול, יכול. אם הרבנות הראשית, היא פוסקת הלכה, אין פה חוכמות, אבל פה זה לא הלכה. פה זה המלצה של חומרה. המלצה של חומרה אתה לא חייב. לא של הרבנות הראשית, ולא של רבי יוסף קארו, ולא של הרמב״ם, ולא של הגמרא, ולא של המשנה, ולא של התורה. אתה לא חייב. כן, אבל שוב, שם מדובר, כבוד הרבנות הראשית זה לגבי הכרעה. מסילת ישרים, הוא מביא שם הכרעות. הלכתיות, אם צריך ככה או צריך ככה. ותילן אמרו, אפשר לקרוא וככה, אז לא חייבים אחרת. אבל פה זה חומרה, זה חומרה לא חייבים. כל החומרות זה תמיד תלוי ביכולת של האדם. אבל פה זה לא רק עניין של יכולת, פה הבעיה זה בא על חשבון דבר אחר. פעם סיפרנו את הסיפור של הזקיף, של הצער, ששמע הצילו. מישהו טובע בנהר, קפץ לנהר, הציל אותו, כשהוא יצא, המשטרה הצבאית תפסה אותו, זרקה אותו לבית הסוהר, על הפקרת עמדה. והוא נשפט למוות. אמר, אבל מישהו טבע, אמרו לו, זה לא הנושא שלך. אתה חייב לשמור על הארמון. ואם באותו הזמן היה נכנס, רוצח והורג את הצער, אתה מטורף. אבל אנחנו מבינים שעשית לשמה רצון טוב, לכן אנחנו ממירים את גזר דין מוות ל-40 מכות כנות.
זה מקל עם רצועות אור ומסמר מקופף. זה העמדה שלך. אסור לך להפקיר את העמדה. העמדה שלך, אתה צריך ללמוד תורה. פעם הבאתי מכתב ששאלתי בצבא, מותר לתלמיד ללכת לחתונה ולברית מילה ולבר מצווה ולזה ולזה ולזה. אז שם קצינה ענתה, החייל, התלמיד ישיבה הוא כמו חייל. וכמו שחייל לא מפקיר עמדה, תלמיד ישיבה לא מפקיר עמדה. גם חייל לפעמים הוא מקבל חופש, ודאי יקבל חופש ללכת לחתונה של אחותו. באותם התנאים שחייל מקבל חופש, אותו דבר תלמיד ישיבה. ככה כותבת קצינה, הגיע משיח. היא מסבירה שתלמיד ישיבה צריך מסירות כמו חייל. יש אצל החרדים סיפורים. שבאים אליהם, אומרים, אה, למה אתם לא הולכים לצבא, למה היה איזה... אנחנו לומדים תורה, אה, לא, לא, זה הצבא. אז מזמינים את הבן אדם, אומרים, תראה, שב יום אחד בישיבה ותלמד. טוב, אחרי 3 שעות הוא מחוסל. באמת זה בסדר, בסדר, אני מעדיף ללכת לצבא, לא שעריות בישיבה. התוספות קשה, הכל קשה. בסדר. אפשר להתווכח, אבל ההפך הוא נכון. חייל, הוא לא צריך להפקיר עמדה, הוא לא צריך לצום, הוא שומר על המדינה. כן. כן, אבל עוד פעם, זה לא הגדר של כבוד תורה. אם רב גדול אומר אפשר להחמיר חומרה, הוא לא מכריח. זה חומרה. הוא אומר לך דברים שחייבים, הוא אומר לך דברים יותר עליונים. דברים שחייבים אתה חייב, דברים יותר עליונים, הוא משאיר את זה לשיקול שלך. וזה לא פגיעה אם אני לא עושה, אלא תעשה מה שאתה רוצה. היום מישהו שאל אותי, לעשות זה כן, לא כן, לא כן. אבל אתה תלמיד של הרב צוקרמן. שאלת אותו כן? הוא אמר, זו החלטה קשה, תעשה מה שאתה רוצה. אז הוא ענה, הוא אמר, תעשה מה שאתה רוצה. הוא לא אמר כן, הוא לא אמר לא. אז לא תמיד. אז הוא אמר, זאת אומרת, אם אתה עושה, עשית דבר טוב. אם אתה לא עושה, אז לא עשית דבר רע. אז יש, זה לא הכל שחור לבן, או כן או לא. יש לפעמים באמצע. לשיקולך. טוב, הבנו את הנושא הרחב הזה. אבל אתה צם. אתה צם. כדי להציל את הישיבה. יש עוד שאלות? ידעתי שעכשיו לא יהיו שאלות. אתה צם. לגבי הבובה. כל הבובות שלך בבית, אתה מביא לפה על השיש, כן. מה? יש לו בנים. בוב. מה אם? אם גוי עשה את הבובה, יש בעיה? כן, כי אסור לעשות ואסור להחזיק. זה שני איסורים. גם אסור להחזיק אם גוי עשה את הבובה. טוב. כן. גם. ספר תורה כתוב בפירוש שהוא היה בתוך הנרתיק, גם צמים. תפילין, אם היה בתוך הנרתיק, יותר מכינים בזה. טוב.